על הדברים החשובים באמת כתב ומספר חיים שפירא. את המפתח לאושר לא תמצאו במדריכים הסטנדרטיים, ולצערי גם לא בספר זה. אך לספר זה יש תפקיד חשוב, והוא לשנות את אופן ההסתכלות שלנו על כל דבר כמעט בחיים, ובראש ובראשונה על רעיון האושר. את הדברים החשובים באמת איש לא יכול ללמד אותנו, עלינו ללמוד לבד. כך אמר אוסקר ויילד.